שאתם הזויים, שהמכרז הוא הזוי, שאין קשר בינו לבין המציאות הכלכלית? אני התקשרתי לשניכם אחרי שיחה עם מנהל ברשת שהודיע לי מפורשות: אנחנו לא משקיעים בסרטי קולנוע. עכשיו זאת הפרת חוק ואתם ממונים על הביצוע שלו, או שאתם פועלים או שאתם לא פועלים. זה כסף ליצירה, אין קולנוע בארץ. ברלין לא יקרה עוד הפעם, בגלל שלא יעשו. מה, אנחנו בשוק אפור? מה זה שוק של ירקות? מה זה שוק של חפצים של יד שנייה? אתם ממש לא צריכים להיות מומחים ולא בלשים ולא צריכים דוחות כדי לדעת שלא השקיעו בקולנוע, לא ערוץ 10 ולא רשת. מה? איזה דוחות צריך לחכות? אני הולך לטלוויזיה הגרמנית, הם הראשונים שחושבים להשקיע בי. כל יום שיש אמת שאתם יודעים ואתם לא פעלתם בה, גורמת לכולנו, ולא רק לנו, אלא ל-2,500 אנשים לשבת בבית. יש לכם שתי סמכויות בחוק ברורות: לשלול זיכיון ולחלט ערבויות. תלכו לערוץ 10, תגידו סוגרים. הנושא של עמידה בהתחייבויות של הזכייניות עתיד להידון בוועדת הטלוויזיה. אתם יוצאים מנקודת מוצא שהוא כבר נדון ויש כבר החלטה. תצטער לקלקל את התזה, היא לא נכונה. סליחה, אני מתנצל, מספיק עם הגמגומים, תסגור אותם. אני מבקשת שתינתן להם הזדמנות מסודרת בתנאים שתקבע כיו"ר ועדה להביע את עמדתם בצורה מסודרת ומנומקת. יש פה 2,500 איש מגובשים, שילכו נגדכם או ילכו איתכם. שום מידע לא יצא מאיתנו לעיתונאים. נשב עם הנתונים שלנו, אתם תבואו עם הנתונים שלכם, נעבור סעיף סעיף, נעזור לכם. ממה אתם פוחדים? אנחנו חלוקים על העובדות. אז היות ואנחנו חלוקים על העובדות בעניין הזה בוודאי. אז בואו, אני לא רוצה להיכנס איתך לוויכוח הזה אפשר לעקוף את הוויכוח, אפשר לקבל את החלטת מועצה בבקשה? תקבלו את החלטת המועצה, היא קיימת, אנחנו נדאג שתקבלו אותה.